מצפה רמון, פנימייה למנהיגות, וניב ושדה, נער בן 17.5, שמיניסט, חניך פנימיית חברת הנוער במצפה רמון. אנחנו מדברים על הפנימייה. שלום ענבל. שלום וברכה, בוקר טוב. בוקר טוב, ושלום ניב. היי, שלום. היי, שלום. במשפט אחד, כל אחד מכם, מהי חברת הנוער במצפה רמון? במצפה רמון. כן. חברת הנוער היא יוזמה של דרור בתי חינוך והמועצה המקומית מצפה רמון להקים מקום ייחודי ראשון במדינת ישראל, שפנימייה לבני נוער איכותיים מכל הארץ, שבאים למצפה רמון כדי להתנדב, כדי להיות מעורבים בעשייה חברתית, תוך כמובן שילוב לימודים בבית ספר התיכון המקומי. ניב, אתה מסכים? אני מאוד מסכים. אני יכול גם להוסיף שמבחינתי המקום הזה הוא איזשהו ניסיון ליצור אלטרנטיבה לחברה שלנו. לא סתם קוראים לזה חברת הנוער. מה זאת אומרת? אתם מאסתם בכל הדור הזה של הפייסבוק והסמארטפון אבל אתם לא מנותקים, נכון? זה לא, זה שילובים. כן, תראי, אי אפשר להיות מנותק לגמרי, אבל עצם זה שאנחנו חיים במקום שהוא מצפה רמון ולא במרכז הארץ, עצם זה שאנחנו בוחרים להיות פה ולחיות חיים משותפים, זה יוצר חברה אחרת, לדעתי. מעבר לזה, לראות היום בני נוער שבוחרים להקדיש באמת מזמנם החופשי והפנוי, במקום, כמו שאמרת, להיות מחוברים רק למחשב ורק לפלאפון, להיות מחוברים לחברה באמת, להתנדב, לעשות המון פרויקטים חברתיים וחינוכיים, גם במצפה רמון, אבל גם בסביבה, כמו למשל פרויקטים עבודה עם ילדים בדואים בוואדי עריכה, ללמד אותם עברית. ענבל, בואי תמפי לנו את התלמידים, מי הם התלמידים ומי הם המורים? מי שמגיע אלינו זה באמת בני נוער שבוחרים להגיע, והיום זה לא דבר מקובל של בני נוער שבאמת אין לו בעיות מיוחדות, לצאת מהבית, לעזוב את החממה של ההורים ולבוא אלינו. זה בדרך כלל בני נוער שמעוניינים, כמו שאמרתי, לעשות שינוי בחיים שלהם, או שינוי אמיתי, לשנות את סדר העדיפויות. אלו הם החניכים שלנו. המדריכים כולם הם בוגרי הנוער עובד והלומד, מדרור בתי חינוך, עוברים תהליך הכשרה מאוד מאוד ארוך, וכולם גם סטודנטים להוראה. ואיך מתנהל היום-יום? מי קובע את סדר היום, את החיים? איך החיים מתנהלים? ניב, תענה. ניב. איך החיים מתנהלים? כן. דבר ראשון הולכים לבית ספר כמו כל ילד אחר במדינה פחות או יותר, אבל בעיקרון סדר היום נקבע בסוג של שיתוף פעולה בינינו לבין המדריכים. זאת אומרת, אם יש דברים שאנחנו רוצים לעשות, אז נותנים לנו בזה יד, וגם כן יש את התוכנית, את הלוז הקבוע של הפנימייה. זאת אומרת, הלוז הוא מאוד צפוף, פעם בשבוע אנחנו מתנדבים, וזה גם כן, זאת אומרת, זה הבסיס, יש עוד דברים שהם יוצאים מהכלל, ולא יודע, זה קצת שאלה מאוד כללית, יש אפשרות להיות יותר ספציפיים? כן, בטח. זה נשמע כמו חברת הנעורים הקלאסית, כמו בקיבוצים של פעם, נכון? אבל זה לא, הרוב לא מגיעים מקיבוצים. זה לא, רק השם נלקח משם, כי באמת הרצון, לפחות שלי, שהיסדנו את הפנימייה לפני שנתיים, החזון היה באמת ליצור מקום ייחודי. חברת נוער בקיבוצים באמת הייתה מקום מאוד אוטונומי, שבני הנוער ניהלו אותו, שהם החליטו על סדר היום, והמטרה היא כן לעשות משהו דומה, אבל כיוון שהפלטפורמה היא שונה, בני נוער שמגיעים מערים, בעיקר, בני נוער שמגיעים לא מתוך ההוויה הקיבוצית, אבל כן חברת נוער שמתנהלת באופן דמוקרטי, ושהחניכים הם שותפים מלאים לקבלת ההחלטות. עכשיו ענבל, עניף תסביר לי על זה, כי מושג הפנימייה הוא מעורר איזה קשר למוסד חינוכי סגור, עם הרגלי משמעת קשוחים ועם נהלים קצת צבאיים, אבל אני מניחה שהתמונה היא שונה, נכון? ענבל וניב, יש משהו שונה ממה ש... נכון מאוד. כן. זאת אומרת, אני זוכר גם בפעם הראשונה ששמעתי על זה, וסיפרו לי על הפנימייה, ואז ישר העליתי את הסטיגמות הרגילות, אבל באמת זה מקום שהוא... זאת אומרת, הוא יוצא מהכלל הזה. לא יודע, ענבל, את רוצה להמשיך? לא, ענבל, זה מפוקח וממומן על ידי המינהל, נכון? על ידי המינהל לחינוך התיישבותי, משרד החינוך, זה מקום שהוא לחלוטין באחריות המדינה.
יחד עם זה, בתוכו יש לנו המון חופש לייצר באמת מסגרות חיים, שפת, יש אחריות מאוד, יש להם שעות, יש ארוחות קבועות, יש כן סדר יום מוגדר. בתוכו אנחנו מנהלים הרבה שיחות על מה הם רוצים, איזה תכנים הם רוצים מהחניכים לעסוק בהם. ואגב, תכנים שהם באים מאוד מתוך החברה הישראלית ומתוך החיים שלהם. אתה יודע, ככה, לזרוק בני נוער, טוב, זה יכול להיות מהר מאוד להגיע גם למקומות קשים. אבל כיוון שבני הנוער האלה באמת, כמו שאמרתי, בוחרים להגיע, רוצים להיות שותפים, אז הם גם רוצים לעצב את סדר היום שלהם בצורה טובה ונכונה. זה לא איזה בועה בתוך מצפה רמון, נכון? זה צמוד, אני מניחה, לאיזו שכונת מגורים ולא מקום מבודד. זה ממש בתוך שכונת מגורים, אלה בניינים בתוך שכונת מגורים, אין גדר שמפרידה, וזה לטובת כולם. החבר'ה לומדים בתוך הבית ספר של מצפה רמון ומתקיים כל הזמן קשר, זאת הייתה גם המטרה. לא ליצור בועה, אלא ליצור מקום שיש בו כל הזמן אינטראקציה עם תושבי מצפה רמון, עם בני הנוער במצפה רמון. הרבה מאוד פרויקטים שאנחנו יוזמים ותושבי מצפה רמון מצטרפים אלינו, וזה כיף גדול, ואנחנו מצטרפים גם לפרויקטים אחרים. אני חייבת לשאול את ניב, מה גורם לבני נוער שרובם ככולם באים מבתי ספר במרכז הארץ או בצפון הארץ ולהדרים, איך אומרים, סוף, זה מקום מקסים מצפה רמון, רומנטי, בלתי רגעים. כן, אבל זה סוף העולם. סוף העולם שמאל. לא, באמת, מה... שהכל בסדר, מה אני אגיד, לוותר על סיר הבשר, עזבו את הקלישאות. אבל מה באמת, איך עושים, ומה אמרו ההורים? ההורים שלי הם לא דוגמה לשום דבר, התחיל מזה. מה זאת אומרת? שנפתח את זה, מה זאת אומרת? זאת אומרת שההורים שלי נורא זורמים על כל מה שאני רוצה. אני גדלתי בחינוך הדמוקרטי. מה זה הם לא דוגמה לשום דבר? ההורים שלך הם מדוגמים, הם, מה זאת אומרת, הם כן דוגמה. לא, אני לא דוגמה להורים הקלאסיים, בוא נגיד את זה ככה. לא עשו פרצופים שאמרתי שאני רוצה לעבור לפנימיה, ולא ניסו לשכנע אותי שלא כדאי, והיו מאוד תומכים. מעבר לזה שמה גורם לך בתור נער לעבור, ונראה לי, אני אישית הרגשתי שהחיים שלי ברמת גן למשל, אז זאת אומרת, היה לי הכל, פחות או יותר. כל מה שהייתי צריך, גרתי במרכז, היו לי חברים, הייתי אחלה תלמיד, והיה לי תל אביב 2 מטר ממני. אבל זה פשוט לא הרגיש מספיק, זה הרגיש לי שאני צריך לעשות משהו שהוא יותר משמעותי בחיים שלי. לשנות פאזה, לשנות את האנשים שאני מכיר. ומה, החברים שלך לא חשבו שאתה שרוט? שאתה איזה אוף מוזר? אני יודעת, לא? לא, באמת, תשמע, אני שואלת שאלה. הוא אפילו הצליח חברים שלו, הוא אפילו הצליח לשכנע חברים שלו לבוא. כן. ענבל, יש מבחנים? איך אתם קובעים? אנחנו עורכים רעיונות וגיבושון, שזה בעצם יומיים שבו אנחנו עושים הרבה מאוד פעילויות, ככה רואים מי מגיע אלינו. לא, זה גיבושון חברתי, הרבה מאוד אתגרים חברתיים, קצת שטח, ואנחנו רואים מי קהל היעד, את מי אנחנו מחפשים, וכמובן שאנחנו לא תמיד... מה אני? ומי מאוד מאוד רוצה גם. מי מאוד רוצה, שזה הכי חשוב, נכון. אבל הדגש שלי שאנחנו לא שמים את המרכז על הציונים, מתקשרים אלינו כל מיני בנוער ושואלים מה הציונים שלי, לא ככה. זה לא העניין, זה לא המרכז. אנחנו באמת מחפשים חבר'ה שרוצים לתרום ולעשות ולשנות. וזה מכיתה מיוד עד י"ב? כן. מיוד י"ב, זה החטיבה הגבוהה. כן. אני חייבת להגיד שצריך המון בגרות כדי לעמוד במסגרת שלנו. יש כאלה שבאים ומגלים שהם לא יכולים לעמוד בזה. כמה זמן לוקח לילד בגיל ההתבגרות להבין שהוא לא יכול לעמוד בזה? אנחנו לפעמים מבינים לפניו. אבל עוד פעם, זה לא הרבה, כי המערכת, עד שגם ההורים נותנים את הסכמתם כמובן, וזה לוקח זמן, תהליך הקליטה. ניב, אתה הגעת לבד או שחבר מביא חבר? באת לבד? בלי להכיר אף אחד? אני הבאתי איתי עוד חבר טוב שלי מהאזור. כן. אז ככה שלא באתי לבד. אני חושב שזה מקל קצת על התהליך של הקליטה פה.
בוא נדבר קצת על מנהיגות, נורא אוהבים לזרוק את המילה הגבוהה הזאת. פעם המנהיגים הגדולים רובם יצאו מהפנימיות, נכון? אם מדברים על מקווה ישראל ועל כדורי המפורסמים. בטח, פרץ, רבין, כן, זה היה מקום, בית יוצר לגידול מנהיגים, כן. מה לגבי הדרום החם למצפה רמון? אתם עובדים על דור העתיד? זאת המטרה בעצם, זאת המטרה. המטרה היא לגדל בני נוער ולחנך אותם לראות קודם כל את החברה מסביבם. אני חושבת שמה שהופך מנהיג להיות מנהיג זה להיות ער ולהיות מודע ולראות מה קורה סביבו ולא רק לבוא מתוך הבועה שהוא עצמו צמח. אני חושבת שזה כשל מאוד גדול במנהיגים של דורנו. אני חושבת שבני הנוער ככל שהם יהיו חשופים ובאמת יכירו גם את הקשיים שבפריפריה, גם את המצוקות הקיימות. לא נראה לי שבני נוער היום במרכז מכירים את איך זה לחיות בפריפריה. וזה המטרה שלנו, היא לחשוף כמה שיותר וגם לדרוש אקטיביות ופעילות, יודעת, לא רק לבוא ולבקר, כי זה גם דבר שנוח וקל לעשות, אלא ממש להיות אקטיבי בתוך המציאות שאתה חי בה, אם אתה רוצה לשנות אותה כמובן. ניב, איך זה לדבר עם אנשים בלי קשר של איזו אשליה ואמצעות של אמצעי של מחשב אלא ישירות איתם? איך התקשורת הזאת? מה, עם החברים שלי בחברת הנוער מתכוון? כן, כן. דבר ראשון זה מרענן, לא צריך להקליד יותר מדי. דבר שני, אני חושב שיש פה קשרים שהם מאוד מאוד חזקים. אני בהתחלה שהגעתי לכאן לא דמיינתי שאני אגיע לרמה כזאת גבוהה של אינטימיות עם אנשים שאני גר איתם, לאיזושהי רמה כל כך גבוהה של מחויבות אליהם וחברות. וזה באמת איזושהי חוויה שאתה אומר, כאילו יש לי את החברים מהבית, אני בא לפה, תקרא פה שינוי פאזה, ואתה מגלה שיש פה אנשים שהם הרבה יותר קרובים למה שאתה חושב, כאילו, למי שאתה מאשר מה שחשבת. זה מדהים. ענבל, יש, תראי, בנגב תמיד יש, אתה מקבל פתאום איזה חזון וחזיונות, אז יש לך, כן, זה אקלים כזה. כן. יש חזון, אם אפשר לדבר על מילים, זה לא מילים גבוהות, תראי, אחרת לא היית מגיעה לשם, וגם ניב לא, וגם החברים שלו לא. יש איזה ערך מוסף בטוח, גדול מאוד, במסגרת הזאת שלכם. אז בואי נשמע לסיום מה יש לך להגיד לנו בלי מילים שמתורגמות לשטח. כן, עוד פעם, המטרה שלי ושלנו, גם אני אומרת כדרור בתי חינוך, דרור ישראל, זה שכמה שיותר אנשים יבחרו לחיות גם במקומות שיותר קשה בהם, ולבוא ולעשות חינוך טוב, ולהשפיע ולתרום. אני חושבת שהציונות, רואים אותה היום כמשהו שפס מן העולם, ואני חושבת שהערך הגדול שיש בהתיישבות, בנגב, בחינוך, בנגב, גם בגליל כמובן, אבל לבוא למקומות שצריך ולעשות בהם ולתרום בהם, נראה לי שזה יהפוך את החיים כאן בכלל, בחברה שלנו, להיות הרבה יותר טובים. מי שמתעניין, לאן פונה? יש לנו אתר באינטרנט כמובן, דף פייסבוק מאוד פעיל. תגיעו אלינו, פנימיה מצפה רמון, חברת הנוער מצפה רמון. וניב, מילה שלך לסיכום השיחה המעניינת הזאת, כן? דבר ראשון היה לי מאוד מעניין. ניב רק בן 17 וחצי, הוא שמיניסט, חניך בפנימיה, כן? וענבל רון, שנשמעת כמו תלמידה בכיתה ט', אבל היא המנהלת. אני בת 37. אני מאוד מודה לכם, מאוד מודה לכם על השיחה המעניינת הזאת. תודה לך, ותבואי לבקר, כן. יש בית ספר, יש מסגרת כזאת, אם הזכרת את הגליל, יש מסגרת כזאת גם במקום אחר, או שזה... כזאת, לא בדיוק. עדיין לא. עדיין לא. ענבל רון, מנהלת חברת הנוער מצפה רמון, וניב שדה, שמיניסט חניך פנימיית חברת הנוער. המון תודה לכם. תודה לך, ביי. תודה. שידור בהתבגרות 02-500-4918 02-500-4918 זה מספר הטלמסר.